עם השנים, המראה החיצוני הופך אט אט לאחד האלמנטים החשובים בחיינו, וכדי לשפר אותו ולשמר אותו, אנחנו מוכנים לעשות כמעט הכל. אחת מהדרכים לשמר ולשפר את המראה החיצוני היא על ידי פנייה לתחום הרפואה האסתטית. אסתטיקה רפואית הוא תחום המשלב בתוכו בריאות ויופי, ולכן הוא עונה על שני צרכים עיקריים בו זמנית, בריאות הגוף ובריאות הנפש. אנחנו מזדקנים, תהליך של הזדקנות אף אחד עוד לא ביטל. אנחנו מזדקנים, אנחנו יורדים, מתחילים לרדת, אנחנו מתחילים ליפול, פנים שלנו מתחילות ליפול, אנחנו מתייבשים כמו צימוקים, כן? ואז אנחנו רוצים, והיום יש אפשרות הזאת, לעצור את הזמן. דוקטור אירנה לוין היא מהמובילות בתחום. לאחר שנים של עבודה כרופאת אור והתמקצעות בתחום הרפואה האסתטית, פתחה דוקטור לוין את המכון לרפואה אסתטית, המשלב בתוכו את כל טיפולי האסתטיקה הרפואית, מתיחות פנים, עיבוי ומילוי שפתיים, עיצוב האף והסנטר, הצרת ידיים, טיפולים קוסמטיים, ובנוסף פועל במקום בית ספר לרפואה אסתטית. היום יש לנו אפשרות בלי סכין לשפר את הפנים, להחזיר את היופי, להחזיר את הצעירות ולתת הרגשה נפלאה לאישה או לגבר להיראות יפה ולהרגיש צעירים עוד יותר אפילו, בעשר שנים פחות. אנחנו יכולים להחזיר את הזמן. כיום, האסתטיקה הרפואית מציעה אפשרויות פנטסטיות, אשר יכולות לשפר את המראה החיצוני. הטיפולים הניתנים במכון מבוצעים על ידי דוקטור אירנה בשיטות חדשות ובחומרים אסתטיים חדשים, אשר מאפשרים לפנים לראות טבעיים ולמטופל להרגיש צעיר ורענן. אם יש לנו היום פתרונות כאלה של רפואה אסתטית, זה לא פחות מהמצאת המכונת כביסה שהקלה עלינו והפסקנו לחבס בידיים. הטיפולים במכון ניתנים רק לאחר פגישה מייעצת, בה המטופל מביע את רצונו, ובשיתוף הרופא הם מגלים ביחד את המקומות הראויים לטיפול, ורק לאחר מכן נקבעת סדרת הטיפולים המתאימה לפניו ולכיסו של המטופל. היום יש הרבה שמתעסקים עם כל הדברים שהם ליופי של אישה. צריך לחפש בן אדם שאוהב את המקצוע. צריך להיות עוד אהבה עד כדי כך שאכפת מכל אישה שבא ויוצאת. גם אני בהתחלה פחדתי, וזה טבעי. אבל כשהכרתי את אירנה, וראיתי כמה שהיא מקצועית, וכמה שהיא לא כופה את עצמה, זה לא רק אלמנט של כסף, יש פה הרבה נשמה. ולאירנה מאוד מאוד חשוב שתהיה הצלחה, כי זה כרטיס הביקור שלה. המקצועיות, האמינות, ואיכות העבודה של דוקטור אירנה לוין הביאו לכך שחברות מובילות בתחום הרפואה האסתטית בעולם בחרו בה כמייצגת רשמית של המוצרים שלהם. We always select people that have been working with these products for a longer period of time. And one doctor like Irina Levine is really somebody who has been working now for 7 years with these products. She's a very good injector, and so in terms of she has very good teaching capabilities, so it's a pleasure to work with her. Irina is one of our local country mentors. I've worked with Irina now for roughly about 4 years. She's a perfectionist in everything she does. She has a lot of patient care. She's devoted a lot of time to medical education, as well as being an excellent injector and an excellent trainer. Dr. Irina is a wonderful doctor. She's a very skilled filler. She really understands how to really give her patients a beautiful aesthetic result. I learn a tremendous amount from her. אני מאוד מאוד רוצה, בעוד כמה שנים וכמה שיותר מהר שזה יהיה, לראות אנשים ברחוב שמודעים לעניין, שמודעים ליכולת שלהם לשפר את הפנים שלהם, לשפר את החיים שלהם. ותהיו יפים ובריאים. אז אם אתם רוצים לשמר את הפנים שלכם, להיראות צעירים יותר, לשפר את חיי הזוגיות ולשפר את הרגשתכם הכללית, המכון לרפואה אסתטית של דוקטור אירנה לוין פתוח לקראתכם.